אנחנו רוצים לבוא עכשיו לריקלין ושוט מכיכר הבימה עם ליטל שמש. ערב טוב, ליטל. מה קורה? ערב טוב, יונתן. כן, אנחנו כאן בכיכר הבימה. ריקלין ושוט, אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ערב טוב נועם פתחי. ערב טוב, ערב טוב. איזה כיף שאתה הולך ללוות אותי במשדר הזה, מה שלומך? כיף לך, האמת שכיף לך. בסדר, אני בסדר. פעם שעברה שהיינו פה, 4,900 מעלות חום, היום נעים, קריר, נקווה רק שלא יהיו פה אנשים עם מגפון. קריר, לא תגזים, אירופה. אירופה, כן. יותר נעים מפעם הקודמת, אבל חם, חם מבחינת הנושאים. יש לנו המון עניינים לדבר עליהם היום. טל גלבוע תהיה כאן, חברת הכנסת אסנת מרק, אחרי ריב האנשים בליכוד. נדבר כמובן גם על מנדלבליט. יורם שפטל יהיה פה. יורם שפטל, האגדי, יהיה כאן. כן, אנחנו בשבוע באמת שלא ראינו הרבה זמן, אני חושב, מבחינת השיח הציבורי. הכל התחיל ביום שישי האחרון, שבוע ארגון הפשע, כשאנחנו רואים שהכל באמת, השיח כל כך כל כך נמוך, אבל אנחנו רואים איך השמאל בישראל הוא בקמפיין ארגון פשע. עכשיו פתאום כל מילה, כל ביטוי של אחד מהימין, אני כבר לא מדבר על חברי כנסת וסביבת נתניהו, ישר מתורגם לעניין ארגון פשע. יש לי פה ציוץ של יאיר גולן, מדהים, לאחר החשיפה אתמול של עמית סגל וגיא פלג, כותב יאיר גולן, אתמול בערב עמית סגל פרסם הקלטות מביכות של מנדלבליט מלפני שנים. הבוקר מיקי זוהר מאיים שאם מנדלבליט לא יבטל את משפט נתניהו, יפורסמו עוד הקלטות. עכשיו זה ברור איך הארגון עובד. נתניהו אוסף את ההקלטות, עמית סגל מפרסם ומיקי זוהר מאיים. טוב, איך שהוא יאיר מאוגן. גולן תמיד מוצא את הדרכים לקחת את זה לכיוון. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך משהו. את השיטה הזאת של מי לוחץ בתקשורת ואיך המשטרה פותחת בחקירה, מי שזוכר, אנחנו הימנים זוכרים, שאלדד יניב בכלל הודה שכך זה עובד, סיפר את זה באיזה כנס פעילים, שככה זה עובד. פתאום הם לוקחים את זה לצד שלהם, אחרי מה? אחרי שהאליל החדש שלהם, ברקו, ביום שישי, מדבר על פשע מאורגן. את מבינה? ברקו, העיתונאי החשוב שלהם, בו הם נאחזים. אבל בוא נשאיר את זה לעוד מעט, כי אנחנו רוצים לדבר על זה עם עורך הדין יורם שפטל, אבל בוא באמת נראה ציוץ של חבר הכנסת יוסף ג'בארין מהרשימה המשותפת, והוא כותב, מחר נצביע נגד ההסכם עם האמירויות, כי זה שלום בכאילו שמרחיק את השלום האמיתי עם העם הפלסטיני, שבבסיסו הקמת מדינה פלסטינית שבירתה ירושלים בגבולות 67. אתה מבין, יוסף ג'בארין, אותו אחד שעתר לבגץ יחד עם ארגון עדאלה כדי לאפשר לחברי כנסת לשוב ולבקר מחבלים בכלא, אחרי כל הסיפור שהיה עם באסל גטאס שהבריח טלפונים למחבלים, הוא מבחינתו זה לא השלום האמיתי. אז מה זה השלום האמיתי? הם נגד מכירת נשק לערבים, שזה באמת היסטוריה שקורית לנו. אבל לאן הגענו שערבי ישראל, או הנציגים שלהם בכל מקרה, הנציגים שלהם לא ערבי ישראל, הנציגים שלהם בכנסת, מבחינתם הם נגד הסכם השלום עם איחוד האמירויות. אני חושב שאנחנו, לאן הגענו? לא הגענו לשום מקום. זה ההתבטאויות שלהם, אלה הדעות שלהם, וזאת האידיאולוגיה שלהם. אנחנו צריכים לחגוג כזה ציוץ, כי הוא משקף, הוא מזכיר לנו מה זה ממשלת שמאל שיכולה לקום בתמיכת המשותפת. הם לא בעד שישראל לא תתקדם, לא תחרות בריתות שלום, גם עם מדינות ערב. הם כנראה לא בעד קיום מדינת ישראל. ומה שמדהים, זה ככה פשוט. ומה שמדהים זה שהציבור הערבי במדינת ישראל כל כך שמח מהסכמי השלום האלה, הוא ירוויח מהם, הוא ייהנה. כל המדינה תשגשג. נכון. והם נשארים ב... זה טוב אבל, לפוליטיקה. כל עוד הדברים על השולחן, זה טוב שנדע אותם. ואם אפשר מילה לערביי ישראל, מגיעה לכם הנהגה אחרת. מגיעה לכם הנהגה שבאמת משקפת את שאר הקולות, שאר הקולות שוחרי השלום בקרב ערביי ישראל. בואו נעבור לציוץ הבא. ציוץ של בועז גולן, עמיתנו מהערוץ. הוא כותב, נזק לארון החשמל של הארץ, תוך שעה החשוד בידי המשטרה. תקיפת צוות ערוץ 20 בידי אנרכיסטים קיצוניים עם תמונות, שמות וזיהוי ברור. אפס מעצרים ואפס נחקרים עד כה. כנראה שלארון חשמל יש יותר רגש מבני אדם. כן, בואו נגיד, זה כנראה איזה תימהוני מגיע למערכת הארץ, מחבל שם בארון חשמל, גם אומר איזה משהו לעיתונאי גידי וייץ, ואת רואה את הצביעות הגדולה. אני כבר לא מדבר על המשטרה, אבל כל השמאל חוגג ברשתות
את העניין הזה, את התקיפה שלכם, נכון? אתם הייתם בשידור? לפני שבועיים היו כאן, היה כאן שמעון ריקלין, היו כאן הפטריוטים, גם את ריקלין תקפו, גם את הפטריוטים, עידית סילמן, גם השידור של שפטל. הדיווחים האלה, התגובות שלהם היו, אלה לא עיתונאים, אז אל תגידו שתקפו פה עיתונאים. אבל הוגשה תלונה, בועז גולן הלך, הגיש תלונה במשטרה, ולא היו מעצרים עד לרגע זה. אין עצורים, אנשים לא הובלו לתחנת המשטרה, אבל כשמישהו מחבל באיזה ארון חשמל במערכת הארץ, ישר הוא חמור מאוד, מה שעושים להם זה לא מה שעושים לצד הימני של המפה, עוד הוכחה לזה. אבל בוא באמת נעבור לענייני היום, וגם נגיד ערב טוב לעורך הדין יורם שפטל שמצטרף אלינו. ערב מצוין לכם, אני מוכרח, אני לא יכול להתאפק, אבל להעיר הערה נוגדת לעניין שכאילו יש הבדל בין 9 מתוך 10 ערבים מוסלמים לבין הנציגות שלהם. הם נמצאים בכנסת מכוח הצבעתם של 9 מכל 10 ערבים מוסלמים אזרחי ישראל, שיודעים בדיוק מי הם המשותפת על כל מרכיביה, והם מצביעים בעדה, כי הם מזדהים לחלוטין עם הנציגות הזאת שלהם, לכן הם נותנים באמון שוב ושוב בכל בחירות. אני לא לגמרי מסכימה, כי אנחנו רואים את חלק מערבי ישראל שמתגייסים לצהל, שלוקחים חלק פעיל. 5% מקסימום 10% מהערבים המוסלמים, להבדיל מהנוצרים, ברור מהדרוזים שהם בכלל לא ערבים, להבדיל מהצ'רקסים, להבדיל מאחרים, okay. הערבים המוסלמים במדינת ישראל, 9 מינימום מתוך 10 הם המשותפת. המשותפת זה הם, והם זה המשותפת. כן. אז בואו באמת נדבר איתך, עורך הדין שפטל, על החשיפה של חדשות 12 מאתמול. לאורך זמן רב הייתה איזושהי תיאוריית קונספירציה, לפיה כנראה שי ניצן סוחט את מנדלבליט, והנה אתמול אנחנו רואים את השיחות הללו בין אפי נווה לבין היועץ המשפטי לממשלה, שמהן משתמע כאילו אכן לא, היה לא שם משתמע, שוב סל, לא, שוב זה של... לא משתמע, זה חד משמעי. זה לא ראיה נסיבתית, זה ראיה ישירה. כל דובר עברית יבין שכשאני מבקש משהו מפלוני לעשות, והוא לא עושה את זה, ואני בתגובה אומר שהוא לא עושה את זה כי הוא רוצה להחזיק אותי בגרון, זוהי סחיטה. כן. נקודה. מנדלבליט סחיט על פי דבריו הוא, על ידי שי ניצן, באמצעות סוגיית סגירת התיק שלו. אז בוא רגע, בשביל הצופים, כן. למי שפספס, בוא נשמע כמה שניות מתוך התמלול הזה. הנה. האם הגיע העת לשנות את הנושא של סגירה מחוסר ראיות? אבל אתה מבין שהמניאק הזה לא מחליט בתיק שלי. אני לא יודע מה לעשות איתו. על מי אתה מדבר? אין לי החלטה. על יד שי? אין החלטה בתיק שלי שמבזיל הזה נסגר. הוא לא צריך החלטה. מושך, אתה יודע, יש לו זמן. תגיד רגע, אבל... אני רוצה לי את זה בכוונה. אני לא יודע מה לעשות. אתה רוצה להילגר. כן, אז רק בחודש יוני האחרון, איילה חסון מפרסמת למעשה את העניין הזה של איך מנדלבליט פועל לשנות את עילת סגירת התיק נגדו, שהוא פועל, חשוב לו שסגירת התיק תהיה לא מחוסר ראיות, אלא מחוסר אשמה. רגע, חשוב להגיד, הכל נעשה במחשכים. זה שני אנשי ציבור שהיו צריכים לפרסם ולהודיע לתקשורת, אני פונה עכשיו לשי ניצן בבקשה, הכל נעשה שם במחשכים. זה לא רק זה, לנו לשקוף, זה לא. כן, סדרה של חשוב, עבירות פליליות. אבל חשוב שהצופים שלנו כאן. יבינו שהיה חשוב למנדלבליט שהתיק שלו ייסגר לא מחוסר ראיות, אלא מחוסר אשמה, כי מבחינתו זה פוגע בקידום שלו כמינויו כיועץ המשפטי וכמינויו כשופט בעליון. קח אותה לבגץ, לחטא הקדמון. הכל נכון, הכל נכון, אבל מה שחשוב כאן זה הדבר הבא. אומרים לנו שהתיק של מנדלבליט נסגר בלי שיאמר במפורש באלה עילה. זה שקר מוחלט. התיק של מנדלבליט, כפי שהדבר מופיע במכתבו של היועץ המשפטי הקודם ויינשטיין לראש הממשלה, שבו הוא מאיץ בו לשקול אם הוא ראוי להיות בכלל מזכיר הממשלה, כן. עזבי יועץ משפטי, אומר ויינשטיין במפורש את הדברים הבאים. התיק נסגר מחוסר ראיות באשר ליסוד הנפשי, התיק נסגר משום שמדובר ברף הפלילי הנמוך. זאת אומרת, רף פליני נמוך בלשון משפטית זה זוטי דברים. אבל מעניין אותי לשאול אותך לא, משהו אחר. לא, אבל הדבר המדהים שחל זה מה קורה בבגץ. רגע, ולכן, מאחר והחוק, שום דבר אחר לא, החוק קובע
שיועץ משפטי לממשלה חייב לעמוד באותם תנאי סף ששופט של בית המשפט העליון. נכון. עכשיו, מנדלבליט רימה את בית המשפט העליון. מנדלבליט רימה את בית המשפט העליון באופן בוטה בבגץ שהתנגד למינוי שלו. שלא ראו ראיות. בכך שהוא גרם לבית המשפט העליון להוציא מתחת ידיו פסק דין מוטעה עובדתית שאומר שבמנדלבליט לא דבק רבב. למה? כי התיק שלו נסגר מחוסר אשמה. וזה לא נכון. שקף, נכון. וזה פסק דין כתוצאה מהטעיה של מנדלבליט. עכשיו שים לב מה מנדלבליט עושה. קודם הוא מרמה את בית המשפט העליון. עכשיו, אחרי שבית המשפט העליון פוסק שעתיק שלא דבק בו רבב, הוא בא לשי ניצן הוא ואומר... הוא פונה לכפופים אליו, צריך להבין הוא, את זה. לא, לא, הוא בא לשי ניצן ואומר, תראה, בית המשפט העליון אמר שלא דבק בי רבב, תסגור לי את התיק מחוסר ניצן... אשמה, אבל עצם הקביעה הזאת של בית המשפט העליון היא תוצאה של רגע, תרמית אבל, של מנדלבליט. אבל רגע, שפטל, אתה מדבר משפטית, בוא נדבר רגע בשפת העם שמבין. לא, לא, פונה, אני מדבר לא, לגמרי פונה, בשפת העם. נכון, אבל פונה מנדלבליט בעצם לשי ניצן, ואומר לו, במבקש ממנו לכפוף אליו, סגור לי את התיק. מחזיק בגרון, לפי דבריו של מנדלבליט, שי ניצן לאורך חודשים רבים את מנדלבליט, ולא פועל בעניין הזה, ואף אחד לא יודע. אני אגיד לכם יותר מזה, רגע, אני אגיד לכם יותר מזה. אם שי ניצן צריך משהו ממנדלבליט, אם הוא מחזיק בידיו משהו שמנדלבליט צריך, השאלה היא מה שי ניצן צריך ממנדלבליט, והאם יש כאן אקדח מעשן לסגירת... שי ניצן צריך ממנדלבליט שלושה תיקי שוחד נגד ראש הממשלה, חד וחלק. עכשיו, ההופעה המבישה של גיא פלג אתמול, שבא ואומר, נו, אתם רואים איזה מין שחטן זה שי ניצן. הוא רצה שלושה תיקי שוחד וקיבל רק אחד. עקרונית, זאת ההצגה. אלמלא השחיתות הנוראה של מה שנשיא המדינה קורא כנופיית שלטון החוק, כתב אישום בשוחד מכסה לחלוטין קריירה פוליטית. רגע, אני רוצה... אבל מה כתב האישום בשוחד נגד ראש הממשלה הוליד? מרד עממי שהביא 1,350,000 קולות, נכון. שמעולם ראש מפלגה בישראל לא זכה בכמות כזאת של תמיכה אישית. אתה משפטן, אני קופירייטר, אני זוכר כל מילה. והדבר המדהים אתמול בהקלטות זה לאמת את מנדלבליט עם הדברים שהוא עצמו אומר. הרי מנדלבליט כבר התהפך סטייק, אפרופו סטייק השבוע, כבר כמה פעמים. הרי הוא דיבר על תפירת תיקים שקורית בפרקליטות, אחרי זה כששאלו אותו בעניינו של נתניהו, אמר אין דבר כזה, ואז בשיחה עם אפי נווה, חברו הטוב, שיחה בנעימים, בגובה העיניים, הוא מודה... משיח לתומו. הוא מודה שדינה זילבר ושי ניצן מחזיקים אותו בגרון, ובעצם תפרו לו תיק. כן. ואם זה לא איתות, ואם זה לא דגל אדום, לאיך... התנהלו, מה שנקרא, האנשים עם המוטיבציה. אבל יש פה היבט נוסף שככה נדחק לקרן זווית. תראה, מנדלבליט נהג נכון ופסל את עצמו מכל מעורבות בתיק של אפי נווה. למה? כי הם חברים. בסדר גמור. שי ניצן בניגוד עניינים חריף הרבה יותר ממנדלבליט. למה? כי אפי נווה... פעל בפומבי, בכל כוחו, למנוע כל אפשרות שהוא ימונה לבית המשפט העליון. כלומר, הוא אויב אישי בדבר הכי חשוב לו. ולכן אסור היה לו להתקרב לתיק הזה. מה הוא עשה? הוא הכשיר את הראיות. אבל שי ניצן העניק חסינות לפריצה. זה מה שאני אומר, העניק את כל הראיות בתיק. בוא נסביר את זה לצופים, הוא העניק חסינות לפריצה לטלפון של אפי. עכשיו, אסור היה לו כל מעורבות, כי החסינות הזאת היא יסוד אחד ויחיד בלעדי לתיק הפלילי נגדו. כלומר, שי ניצן הוא שבישל למי שהוא מצוי ביחסי יריבות ואיבה. הוא התערב בעניין, ניצל את כוחו, ניצל את סמכותו כדי לתפור תיק פלילי לאפי נווה. רגע, שנייה, שנייה. בכך יש שתי עבירות. אחד, מרמה והפרת אמונים חד משמעית. שתיים, גרוע עוד יותר, שימוש לרעה בכוח המשרה. שימוש לרעה בכוח המשרה. אני רוצה להגיד משהו בגדול. אני יכול להגיד משהו בגדול. אני כמה מאות מטרים מפה התנהלו הפגנות תמיכה בראש הממשלה כשנפתחו התיקים. אני הגעתי לשם, עליתי, ובאמת צעקתי ערב טוב סיציליה, וזה היה באמת, אני לא משפטן ברמה של שפטל, אבל אנחנו הימנים עשינו תואר במשפטים בשנים האחרונות. מלשמוע את שפטל ולשמוע את אלי ציפורי ולשמוע את כל האנשים שמנתחים, שמחה רוטמן כמובן.
וכנרת כמובן, כל האנשים האלה שצריכים לקבל קרדיט. אבל נכון לאותו זמן, אני בעיקר דיברתי על זה שבפעם הראשונה, בכל ההיסטוריה, בכל הדמוקרטיות, מוגשים כתבי אישום כאלה תקדימיים, ושאני צאן אמר, כן, אני מייצר את התקדים, אני אמרתי, הנה ביטוי לרדיפה. והיום אנחנו במסע, היום אנחנו כמה שנים אחרי שנה. יש אקדח מעשן, יש אקדח מעשן, דרך אגב. אוקיי. כן. משפט לסיום? משפט לסיום. ביידיש. הדבר הכי מביש לדעתי מה שהיה אתמול, זה חשיפת יחסי השחיתות החמורים בין קבוצה של עיתונאים שפרקליטים עבריינים מדליפים להם מתוך הם ירדו למחתרת, על מה אתה מדבר? והם בתמורה מגינים על כל צעד ושעל מקלה ובזוי ככל שיהיה של כל אחד מחברי כנופיית שלטון החוק. גיא פלד זה הסמן המובהק ביותר של יחסי השחיתות הנוראים okay. בין קבוצת עיתונאים לבין כנופיית שלטון החוק. אוקיי, אז אנחנו רוצים להודות לך, עורך הדין יורם שפטל. תודה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה תהיה כאן חברת הכנסת אסנת מרק, ננסה לשאול אותה מה עשה הימין כדי להיאבק במה שקורה בבית המשפט בשנים האחרונות. נדבר על איזה קטטה קטנה אולי שהייתה היום. וגם על קטטה קטנה שהייתה היום בכנסת. נהיה גם עם עדכון מהפגנת הימין מכיכר גורן בפתח תקווה, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת אסנת מרק, הליכוד, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אולי לפני שנתחיל לדבר איתך על שרת מנדלבליט, מה קרה היום בכנסת שם שהתקוטטתם? האמת שאני לא הייתי... עד קרן ברק, מאי גולן, מה היה? אני לא הייתי במקום עצמו. קרן ברק השתלחה במאי גולן, אין לי מושג למה. כל כך עצוב לי באמת השיח הרדוד הזה, רמת הניבולי פה שהייתה שם, כן, קרן לכיוון, ברק... לכיוונך, לא נחזור על נכון, זה, כי זה באמת... נכון, אבל אני לא הייתי שם, אז... גם אם הייתי שם, תאמיני לי שלא הייתי עונה לה. על מרף, לא, זה לא פוגש את הליכוד בשבוע... זה לא פוגש את הליכוד בשבוע טוב, אני הייתי מאוד שמחה שתקרית כזאת לא הייתה קורית, אבל יחד עם זאת, אני גם מצפה. מאחת שהיא סגנית יושב ראש הכנסת. יכולה לספר לנו על מה התקוטטתם? הכניסי אותנו למחילות? אני אסביר לך פשוט. יש הצעת חוק שהרים אותה יוראי אליו, ובעניין של סטודנטים. אני ומאי פועלים המון זמן למען הסטודנטים ולמען כל מיני... ומאי פועלת המון למען הצעירים. אנחנו מהבוקר עבדנו מול השר להשכלה גבוהה. ונכנסנו, אנחנו גם היינו בתוך הזה, אז היא פשוט התנפלה עלינו, למה אתם רוצים ללכת נגדנו, למה אתם זה... אני יצאתי משם, לא ראיתי את מה שהיה, אבל זה פשוט באמת. עכשיו הפתן, גם את וגם מאי גולן מגישות איזושהי בקשה להדיח אותך, לתפקיד יושבת ראש הסגנית הכנסת. אנחנו מחר קבענו פגישה עם יושב ראש הכנסת, אני חושבת שזאת התנהגות לא ראויה, אבל באמת, אני לא רוצה לתת לזה מקום, אני ממשיכה לעבוד כרגיל. לא, אבל זה לא משנה איזה מקום תיתנו לזה, רואה הצד השני, השמאל, המרכז, כחול לבן, אומר, תראו, זה בעצם הליכוד של היום. סכימה איתך. מתחיל בהתבטאות של מירי רגב ואיום מפורש, ממשיך במיקי זוהר, שהיום מאיים מפורשות, וראש הממשלה בנימין נתניהו מתנער מזה, וממשיך בקרב... אין לי מילה אחת לומר לך כהגנה על מה שקרה היום במליאה. זה מעציב אותי כנבחרת ציבור, זה מעציב אותי קודם כל כאישה אל אישה, שהיא הייתה צריכה לפתוח פה כזה, אבל... אוקיי. נתעלם. בוא יש נושאים הרבה יותר בוערים. נושאים הרבה יותר בוערים, ובוא באמת נדבר על פרשת מנדלבליט, ולפני שאני אשמע מה את אומרת על זה ומה את חושבת על זה, ומתוחה שיש לך הרבה ביקורת, כן מעניין אותי שנייה להעביר ביקורת על הימין, על שלטון הימין שבעצם נתן לדבר הזה להתחולל כל כך הרבה שנים. ראינו רק השבוע את החשיפה של ג'וש בריינר על מחש, מה שקורה במחש, וסגירת התיקים שם על מכירת דירות לקציני משטרה. ראינו לאורך השנים מה קרה עם השופטת גרסטל, ומה קרה עם רות דוד. למה שלטון הימין לא עשה סדר במערכת המשפט? תראה, אני אומר לך, קודם כל, אני יכולה לומר לך, כמי שיושבת היום בוועדה למינוי שופטים, אני מבינה איזה כוח יש לשר משפטים. לשר משפטים ולשרת המשפטים הילד שקד בסיבוב הקודם היה כוח אדיר. לטעמי,
היא לא ניצלה אותו, היא לא הביאה אותו לידי ביטוי לטובת הימין. הביקורת עכשיו על הילד שקד. לא, זהו, רואים אותנו מאזינים ויושבים וצוחקים בבית, אומרים, אתם בשלטון, ראש הממשלה 13 שנה, ראש ממשלה לא נגע, לא הזדגעת. רגע, והייתה לו הזדמנות בממשלה האחרונה לשים וטו, להגיד את תפקיד שר המשפטים, לא ייקח מישהו כמו ניסנקורן. נכון, אבל אני אגיד לך, נכון שהייתה אפשרות להגיד שניסנקורן לא יהיה שר המשפטים, אבל אז היינו מתגלגלים בתקופה מאוד לא טובה למדינת ישראל ולעם ישראל, לעוד מערכת בחירות, שאני רואה בה מערכת בחירות מיותרת היא הייתה. אבל היום אנחנו גם אולי מבינים שבדיעבד, וזה חוכמת הבדיעבד מה שנקרא, היום אני מבינה שהיינו צריכים כן ללכת למערכת בחירות, למרות שיש פה עסקים שמתרסקים, ולמרות שיש פה תחלואה מטורפת, ואנחנו באמת, באמת, כדי להציל את מדינת ישראל, היום בנקודת זמן שאנחנו נמצאים בה, אין לנו פריבילגיה לא ללכת לבחירות. אני חשבתי שאני אשמע ממך תשובה אחרת, שתגידי לי לאור מה שאנחנו מגלים, וככה אני חושב. אולי הגיע הזמן שהם יתעוררו. לא, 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 לאור מה שאנחנו מגלים משיחות מנדלבליט, מהחשיפות של עמית סגל, מההתבטאויות של שי ניצן, התגובות סביב תיקי נתניהו, הייתי מצפה שתגידי לי, אם נתניהו ואנחנו היינו מתעסקים במערכת המשפט מוקדם יותר, הדברים היו נפתחים מוקדם יותר. בטוח, אני אומר לך, תראה, אל תשכחו שב-2015 היה לנו את כולנו בתוך הממשלה, שהוא שם וטו, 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 על כל העניינים של בתי המשפט. אחר כך היה לנו עם איילת שקד, שחשבנו שבאמת היא תעשה עבודה מצוינת. אבל אתם לא יכולים להטיח את האשמה באיילת שקד, כי ראש הממשלה נתניהו הוא זה שמינה את מנדלבליט, הוא זה שלא עצר אותו. ליטל, את צריכה להבין, את צריכה להבין שבסוף, גם כראש ממשלה, נכון, הוא מתווה מדיניות, אבל בסוף יש לכל אחד מה שרים אחריות של עצמו לעשות את הדברים. נכון, אבל יש לא מעט ביקורת מקרב מצביעי הימין שאומרים, לא עשיתם את השינויים האקוטיים האלו. אולי תגידי, אולי הוא צריך להתעסק במערכת החזקה הזאת. תראה, ראש הממשלה, בניגוד למה שמנסים לייחס לו כל הזמן, הוא באמת יש לו כבוד מאוד גדול למערכת המשפט, אבל יכול להיות שלמערכת המשפט, לא יכול להיות, בטוח, למערכת המשפט אין כבוד לראש הממשלה. וראש הממשלה הזה הוא ראש ממשלה שבאמת מקריב מעצמו 24/7, מקריב את משפחתו, את ילדיו, את רעייתו, לטובת מדינת ישראל, ובכפיות טובה, בכפיות טובה, מגעילה, גועל נפש, אנחנו רואים את זה יום-יום, בוקר-בוקר, מנסים לאגף אותו מימין ומשמאל, ועל זה אני מקווה שבעזרת השם, באמת, שעכשיו אם אנחנו נלך לבחירות, אנחנו נעשה, נביא 61 לממשלת ימין אמיתית טובה. כולל פסקת התגברות. כולל פסקת התגברות. טיפול בבעיית המסתננים. כולל הפרדת הרשויות, כולל טיפול במסתננים, כולל מה שנקרא, הכל כלול, מה שנקרא. אני רוצה לשאול אותך מה דעתך על ההתבטאות היום של חבר הכנסת מיקי זוהר שקורא למנדלבליט. תראה, אני אומר לך, אני לא באה לדברר את מיקי זוהר, תאמיני לי שמיקי, אגב, הוא חזר בו כבר. מיקי זוהר יודע לדברר את עצמו, אם הוא אמר כך או אחרת, הוא צריך לתת את ה... זה נשמע שאת מתנערת מכאלה... אני באמת, אני לא נמצאת במקום הזה. מה שחשוב הערב לבוא ולומר לציבור זה דבר אחד. המינוי של מנדלבליט קם בחטא. הוא קם בחטא, כי הוא, גם ועדת האיתור לא ידעה מדוע נסגר בגינו עתיק, ומאיזה סיבה, ומאיזה עילה. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו רואים איך באמת יש מישהו שיושב בתוך בית של זכוכית, מפחד לזרוק איזה אבן, כל הבית התמוטט עליו. אנחנו מבינים שיש פה מאזני אימה מטורפים בסלח הדין, וכל הזמן הם ניסו לתת לציבור תחושה של הנה, היחסים הם מצוינים, הכל בסדר, ואתה שומע אותו, אתה שומע אותו בקלטת, אתה שומע אותו, אומר לך, כאילו גוואלד כזה, תפנה לגרסטל, אתם אהבתם אותה, על מה אתם מדברים? חברת הכנסת מרק, יש פה דברים, את יודעת, באמת הימנים כבר מכירים את כל המיילסטונס, את כל הנקודות בדרך. אנחנו עוד לא מדברים על הקלטות שקבורות באיזושהי כספת. שלא יודעת אם נמצא אותם פעם. לא יודע, ואנחנו גם לא מדברים על כך שמנדלבליט עצמו לוקח לעצמו את תפקיד פרקליט המדינה, מי שיכול לשחרר את ההקלטות. זאת אומרת, כל צעד, כל מיילסטון כזה, אתה פשוט תופס את הראש ואומר, רגע, זה לא אנשים שאמורים להיות הכי נקיים, הכי תיאורים. וכמו שאמר השר אוחנה, מי שומר על השומרים. אני חושבת שהפתרון... כמו לא אמרתי לכם. נכון, אני חושבת שהפתרון כרגע, באמת, גם למנדלבליט, אם אתה חושב שהכל נקי, אז ממה נפשך?
קדימה, בוא נעשה ועדת חקירה, בוא נראה איך תפרו פה את התיקים, איך קיבלו, איך הייתה בכלל מערכת קבלת ההחלטות, ואז אנחנו אולי נבין מה יש בסל החדין. אוקיי, חברת הכנסת אסנת מארק, תודה רבה. תודה רבה תודה. לכם, תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרצרה, מיד חוזרים. כן, אנחנו חזר, איך אפשר לדבר על ה... יש סוג של ירידה מתונה במספר הנדבקים, כן. אנחנו עכשיו על 2,255 נדבקים ביממה. איך אתה יודע, אתה יודע, זה כמו שנחליאלי מבשרת בו הסתיו. אז השאשה ביטון מבשרת את, אם תפתחו, תפתחו, מבשרת את בו הקלות בסגר, ואתה מתחיל לשמוע... כן, אז מצטרפת לנו באמת דוקטור גילת שנהב, מנהלת מחלקת הקורונה בבית החולים הרצוג, למעשה את מושאלת משיבה, נכון? כן, אני רופאה פנימית. רק למיקרופון? רופאה פנימית בשיבא, סגנית מנהל מחלקה. ו... מה המצב אצלכם שם במחלקת הקורונה? יש, פתחנו שבוע שעבר את המחלקה השנייה והשלישית, יש מחלקת טיפול נמרץ מלאה, ושלוש מחלקות פנימיות. שמתם לב איך הושבנו אותה רחוק, איך שהיא אמרה שהיא במחלקת הקורונה, ישר אנחנו שומרים לך. מעניין אותי ככה, לפני שנתחיל, את מקבלת כזו פנייה, בואי תנהלי מחלקת קורונה, מחלה שאנחנו לא יודעים, וגם אתם לא ממש יודעים איך היא מתנהגת. איך בטח מגיבים? בטח כשקיבלתי את המינות. איך את מגיבה בהתלהבות? אז האמת שהמנהל שלי, הוא פתח את מחלקת הקורונה הראשונה, אי שם מחוץ לשיבה, לראשונים שהגיעו מהספינת התענוגות היפנית. כן. ו... קצת נעלבתי. מה, אני נשארת לטפל ברגילים והוא הולך לקרב, אבל לא חלפו שבועיים. זה שדה הקרב החדש של הרופאים? לא חלפו שבועיים והצטרפנו אליו, ובעצם היינו מחלקת הקורונה הראשונה בארץ, וזה בגל הראשון עברו במחלקה שלנו כ-400 חולים. כשמבחינת כוח אדם, מבחינתכם, כלומר, את אומרת, אני מושאלת משיבה, זה אומר שסוגרים אצלכם מחלקה כדי לפתוח מחלקת קורונה? זה חוק המספרים הגדולים, זה לא משחק סכום אפס. אין רופאים יש מאין, אז כל מחלקת קורונה שנפתחת, זה מחלקה פנימית שנסגרת. ואם עכשיו פתחנו מחלקה בבית חולים גריאטרי, כי כבר לא היה איפה לפתולקות, אז נסגרה המחלקה הגריאטרית במקום. ואת רואה איזשהו שינוי בחולים מהגל הראשון לגל השני, באופי של החולים, גילאים, מצב החולי? השינוי הוא משמעותי. קודם כל, בגל הראשון, בכל זאת, המחלה הייתה פחות או יותר מוכלת ולא בכל המדינה. ראינו שזה לא סתם היה בעיקר בשיבה, ובצפון ובדרום היה יחסית מעט. בהתחלה, אז היו רק הנופשים שחזרו מחופשות הסקי. עוד לא היו מלונות, וגם כשנפתחו בבידודי בית, אז היו מאושפזים גם במצב קל מאוד. כן. היום חולים במצב קל לא מגיעים אלינו. אז החולים הם כולם חולים קשים, מורכבים. כמה חולים קשים יש אצלכם במחלקה? במחלקה כרגע בהרצוג יש כ-100 חולים. רובם חולים קשים. גם אם הם לא קשים מבחינת סכנת מוות מיידית וסכנה להנשמה מיידית וכו'. תופעות קשות. את מרגישה שהציבור בגל השני באמת מבין את גודל הבעיה, מבין כמה זה מעבר, בסגר השני, כן, מבין שזה מעבר לפינה ושזה נוגע בכולם? אני חושבת שאנחנו חיים בשני עולמות מקבילים, ואני יכולה להבין את הציבור, כי זו מחלה מאוד מבלבלת. הלו, זה נכון, הרוב המכריע יעברו את המחלה הזאת בקלות. 90, 97% יעברו את המחלה הזאת בקלות. אבל אף אחד מאיתנו לא היה רוצה להיות באותם 3% שחווים אותה חס וחלילה מתים, או עם סיבוכים קשים מאוד. בבדידות נוראית. ואנחנו לא יודעים מי יהיה ב3% האלה. נכון. כשבראייה ארוכת טווח מבחינתך, איך נצא מזה? מה הדרך לצאת מזה? כי אנחנו, אני אומרת לעצמי, אתה יודע, נועם, אנחנו אוטוטו יוצאים מהסגר, נניח, עוד שבוע, המסעדות ייפתחו, הבתי קפה, מה מבטיח לנו שלא נחזור אחורה? היציאה ממגפת הקורונה, תחלואת הקורונה, וכל מה שהקורונה עושה לנו, גם לאנשים וגם לכלכלה, תהיה רק שיהיה חיסון,
ואז נהיה באמת באיזושהי פעולת הסברה, יתחילו כל מתנגדי החיסונים. כלומר, וזה... אומרת, עד שלא יהיה חיסון, אנחנו נהיה ככה עם המסכות. כל הסיפור המנגיד... הזה של חסינות עדר, בשביל חסינות עדר צריכים, אומרים 70%, לדעתי זה הנחה, זה הנחה. לדעתי צריך 80%, 90%, אנחנו גם לא בטוחים שהחסינות... ראינו כבר שיש הידבקות... אנחנו לא בטוחים שהחסינות היא לטווח ארוך. למעלה מ-80 איש, נכון? למעלה מ-80 נדבקים בישראל בפעם השנייה. אם אנחנו אומרים, אחוזי התמותה, יש סטטיסטיקות שונות, יש כאלה שמדברים על אחוז, יש כאלה שמדברים על 4%, אפילו אם במדינת ישראל אחוזי התמותה נמוכים, זה לא בגלל שהווירוס פה שונה, זה רק בזכות הצוותים הרפואיים שיודעים איך לטפל ונותנים את הנשמה שלהם. שמעתי את המרואיינת לפניי, חברת הכנסת, מדברת על כמה ביבי מקריב את עצמו למען מדינת ישראל. לא יודעת לגבי ביבי, אין ספק שהצוותים הרפואיים מקריבים את עצמם למדינת ישראל. שוטרים, כל הצוותים. עושים עבודת קודש, אנחנו רק לסיום. אני חושב שבעניין ההסברה, רק לסיום, אנשים אומרים לעצמם, אנחנו נמצאים בתל אביב, אני גר בתל אביב, העיר הזאת לא חוששת מהקורונה, אני אומר את זה באופן כללי, אבל אני חושב שההסברה לא נוגעת בדבר מאוד מאוד מסוים. אם אתה תחלה קשה, יש מצב שכל החיים שלך, אתה סוחב איתך... סימפטומים. מה זה סימפטומים? שאין לדעת... תופעות לוואי. יותר חמור מזה, אתה תחלה קל, אבל תדביק מישהו אחר, ועל המצפון שלך... עם מערכת חיסונית חלשה יותר. על המצפון שלך שאתה התבקת. הקורונה היא מחלה מיוחדת, החוויה הזאת שמשפחות נדבקות, שאתה מוצא... שאני מוצאת מטופלת שלי, יושבת שבעה על בעלה שנפטר... לבד, בבדידות, בקורונה... זו מחלה של משפחות, זו מחלה להיזהר. בודדה. חייבים להיזהר כפליים, ותמשיכו עם, תמשיכו עם עבודת הקודש, דוקטור גילת שנהב, תודה רבה לך שהגעת. תודה רבה. ומהקורונה בישראל, אולי נעבור קצת לדבר על הקורונה בארצות הברית, או על סוג של מכחיש הקורונה, דונלד טראמפ שמועמד עכשיו לנשיאות, וכל מה שקורה שם. שהחלים. אני כמובן צוחק. הוא החלים, ובינתיים הוא ממשיך עם אירועי הענק שלו, ממשיך להדביק את כל המצביעים. ואנחנו כמדינה... יגרום לכל המצביעים שלו להידבק. אנחנו כמדינה מחכים באמת שלושה שבועות מורתי עצבים, לראות באמת מה יהיו תוצאות הבחירות. זה מאוד משמעותי למדינת ישראל. כן. ומצטרף אלינו עכשיו יקי דיין, לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס. שלום, ערב טוב. ערב מצוין. הימורים כבר יש לך לגבי מי הולך להיות הנשיא הבא של ארצות הברית? כבר הימורים. אנחנו מתחילים מה... תראו, לא הייתי מספיד את טראמפ. עדיין לא הייתי מספיד את טראמפ. כל הסקרים נגדו, לא רק הסקרים הארציים, שהסקרים הארציים לא מלמדים הרבה. הסקרים, גם בארץ. זה נכון, אבל עדיין למדו לפלח לא רע את האוכלוסייה, ואיפה שיש בעיות לטראמפ, זה במדינות המתנדדות, במיוחד אלה שהוא זכה בהן ב-2016, ובמיוחד אצל... ולשם הוא נוסע כל יום כן. עכשיו, ובמיוחד אצל אנשים. איפה שיש לטראמפ בעיה קשה, ואתמול ראינו שהוא מתייחס לסקרים, כי טראמפ אומר לא חשוב הסקרים, כן. אבל אתמול בפנסילבניה, אחת המדינות הכי חשובות שיש, טראמפ חייב לזכות בה, הוא אומר לנשים בפרברים, הוא ממש שולח להם מסר לנשים בפרברים, אם אתם רוצים ביטחון, אני האיש שלכם. אתם צריכים את השקט, אתם צריכים את הביטחון. שזה ביטחון כלכלי, באמריקאית... לא רק ביטחון כלכלי, גם סדר law and order, גם ביטחון, ממש ביטחון, כי כל ההתפרעויות האלה שהיו אחרי ג'ורג' פלויד והשחורים וחוסר השקט. איך הוא באמת יוצא מהאירועים האלה, כמי שטיפל בזה כמו שצריך, כמי ששם... הם מוציאים אותו רע מאוד, רע מאוד. הייתה ביזה מאוד גדולה, הפרות סדר, הקורונה יצאה משליטה, כלומר, אלה האירועים של הרעתו של הנשיא טראמפ. לא בהכרח, זאת אומרת, תלוי מאיפה אתם מסתכלים. כי טראמפ, מה שהוא עשה פה, הוא אמר, אתם רוצים את ביידן, תקבלו אנרכיה, תקבלו מישהו שמתנגד למשטרה, אתם רוצים אותי, תקבלו חוק וסדר, אני אשליט חוק וסדר ברחובות, לא יהיה, למרות שאתם צודקים שאתם אומרים שזה קרה במשמרת שלו, ההתפרעויות האלה. אז מעניין אותי לשאול אותך, כי אנחנו יודעים מה הסיבות שעובדות לרעתו של טראמפ, אם זה ההפגנות השחורים, אם זה הקורונה. לא בטוח שזה לרעתו, אבל אם האמריקאי הסביר יודע שבלק לייבס מטר... בוא נגיד ככה, מי שתמך בבלק לייבס מטר והיה בהפגנות, ככל הנראה לא יצביע לדונלד טראמפ, וככל הנראה... זה בטוח. אבל את יודעת, זה כמו הבלתי מעורבים פה במדינת ישראל, שבסוף ביום האחרון בוחרים, רוצים ביבי, רוצים משהו אחר. יש גם לא מעט אמריקאים כאלה שהם צריכים בטבלה להבין הפחד הזה שהם חוו מהמאומות ברחוב, והחוקים שנבזזו, האם זה שייך לטבלה
מתחת לשם ג'ו ביידן או מתחת לשם טראמפ. אז גם מעניין לראות, כי גם הקורונה היא בעצם סוג של רועץ לכיוונו של טראמפ, כי ארצות הברית הפכה להיות, אתה יודע, מעל 200 אלף מתים מקורונה בארצות הברית. כן מעניין אותי לשאול אותך מה פועל לטובתו של טראמפ, אם זה הנושא הכלכלי, אם זה הסכמי השלום שהוא הביא עכשיו לישראל, מה פועל לטובתו? אז קודם כל, הקורונה זה דבר נורא מעניין, כי עד שהוא חלה בקורונה טראמפ, הדבר ששיחק הכי לרעתו של טראמפ, ובאמת על כך תקפו אותו שוב ושוב הדמוקרטים, זה הטיפול בקורונה. אמרת נכון, יותר מ-200 אלף הרוגים, הזלזול, המסכות, לא צריך. טראמפ יוצא מהקורונה הזאת ומסתכלים על הצעות הבחירות שלו, ואמרתם בצדק, כל יום הוא עובר ממדינה מתנדדת אחת לשנייה, וזה נראה כמו הצעות בחירות של 2016. לא, אתה רוצה להגיד שאנרגטית, טראמפ בריא וחיוני, יכול להשפיע על כל אלה שביקרו אותו בנושא הקורונה? אני רוצה להגיד רק שהספקולציות, באמת תיאוריות הקונספירציה בארצות הברית עכשיו על החיוניות של טראמפ, זה מפה ועד הירח, כי הם אומרים, לא יכול להיות בן אדם שרק לפני יומיים היה חולה בקורונה, הוא כל כך אנרגטי, הוא סופר, הוא בהיי מטורף. מה, זה סטרואידים? אומרים שזה סטרואידים, אומרים שזה כמו שהיה את הנשיא. הוא כל הזמן מצלם סרטונים להוכיח שהוא בריא, שהוא בסדר. אומר למצלמה, "Hi, it's your favorite president." כאילו, נורא משעשע. לא, זה נראה כמו הצעות בחירות של 2016. אני אגיד לך, לפני שאני אדבר על היתרונות של טראמפ, החיסרון בעיניי הכי גדול של טראמפ בבחירות האלה, ב-2016 הוא בא עם מסרים מאוד ממוקדים. הוא דיבר על הגירה, הוא דיבר על לייבש... הוא דיבר על לייבש את וושינגטון, בעיה של וושינגטון, כל הדברים האלה הוא דיבר, היה לו מסרים מאוד מאוד ממוקדים. עכשיו הוא לא, אין לו מסרים ממוקדים, הוא גם לא בא כאוטסיידר, הוא לא בא כמישהו מבחוץ, הוא בא כמישהו שהיה נשיא 4 שנים. מצד שני, הדבר היחידי שנותנים לו, ומה שמשחק בעדו, זה הדבר היחידי שבכל הסקרים הוא עולה על ביידן, זה הטיפול בכלכלה. שזה בסופו של דבר הנושא הכי משמעותי לאמריקאים, ועדיין כשהם אומרים מי יטפל יותר טוב בכלכלה, אומרים טראמפ, ודבר אחד רק מעניין שלא שמו לב אליו. מה עם המיילים של הילרי קלינטון שפורסמו השבוע, הקשר של אובמה לאחים המוסלמים, כל הדבר הזה לא משפיע? כן, אז זה כבר לא משפיע, זה כבר עבר. אבל מה שנורא מעניין, ואני חושב שמעט שמים לזה לב, כל הבחירות הקודמות, כשנשיא מכהן עמד להפסיד, זה נכון היה גם כשקרטר הפסיד אחרי קדנציה אחת, וזה היה גם נכון אחרי שבוש האב הפסיד אחרי קדנציה אחת, הבורסות ירדו חזק. והפעם זה לא קורה. הבורסות... עולות. הבורסות, כן, הבורסה עולות. ממשיכה תגיד. לעלות. וזה, השוק ההון בדרך כלל מריח טוב את מי יהיה הנשיא הבא, וזה משהו ש... לכן אני אומר, מוקדם להספיד את טראמפ. כן. שוק ההון לא מספיד את טראמפ. וגם שלא יעזוב אותנו, כי יש עוד כמה הסכמי שלום שעוד לא נחתמו לפי אנשים, מה שהוא אומר. אנשים גם בוחרים, אוהבים מומנטום של הרגע האחרון, בכל בחירות אנחנו רואים את זה. אבל תגיד, בטוח, היית קונסול ישראל בלוס אנג'לס? אם היה וחס וחלילה ג'ו ביידן נבחר לנשיא ארצות הברית, כמה ממשלת ישראל צריכה לחשוש? כמה ראש הממשלה נתניהו, כמה אנחנו צריכים לחשוש? אנחנו יודעים מי מרכיב את המפלגה הדמוקרטית. ראינו מה היה פה עם ברק אובמה. כמה, אתה יודע, בתור מי שמכיר שם את ה... אז זה לדעתי מעט מאוד, ואני גם אסביר לכם למה מעט מאוד מביידן. הנושא שהוא הכי חלוק פה עם ראש הממשלה נתניהו ועם הליכוד ועם תפיסת העולם של הממשלה הנוכחית, זה ההתנחלויות, ההתיישבות ביהודה ושומרון, שתי מדינות, ביידן מאמין בזה, לא בטוח אגב שהוא ידחוף לזה, אנחנו רואים גם מה קורה בצד הפלסטיני, אם כבר הוא יצא מהמזרח התיכון, הוא לא ייכנס שוב למזרח התיכון, ואני לא חושב שהוא ישקיע הון פוליטי. מה שכן, ביידן הוא מאוד מאוד פרו-ישראלי, ההצבעות שלו, הוא היה סנאטור 47 שנים, הוא בפוליטיקה האמריקאית, הוא מעולם לא הצביע הצבעה כנגד ישראל, הוא תמיד היה בעד ישראל. בניגוד, מה שאתה אומר נכון, התנועה של כל המפלגה הדמוקרטית שמאלה, הוא מאוד מרכז, הוא מאוד בעד ישראל. אם כבר מישהו יכול להזיז את המפלגה הדמוקרטית, חזרה למרכז, בטח בנושא ישראל, זה ביידן. לפחות זה לא ברני סנדרס, בואו נגיד ככה. וגם בנושא הקהילה היהודית בארצות הברית, ששם יש לנו בעיה גדולה, גם את זה, אם אנחנו נדע להתחבר שוב לדמוקרטים, כי בסופו של דבר הנכס הכי גדול שיש למדינת ישראל בארצות הברית, היה, אפשר להגיד, זה התמיכה הדו-מפלגתית, שאותה איבדנו את הדמוקרטים, ועם ביידן נוכל להחזיר את זה. לכן אני חושב שלא צריך כל כך להיבהל מביידן כנשיא. אוקיי. יקי דיין, תודה רבה לך. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. ננסה בזמן הזה להשתיק פה את המפגינים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, ומצטרפת אלינו עכשיו טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. שלום, ערב טוב. ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור. אנחנו קוראים לך בעצם כי נחשפנו לקטעי וידאו מזעזעים היום ממשלוחים חיים שהגיעו לכאן לישראל מפורטוגל, ומה רואים בסרטונים האלו? סרטונים מזעזעים, הפרקטיקה הזו באופן כללי מזעזע. תמיד כשמצליחים להיכנס לתוך האוניות, גם להוציא תיעודים משם זה עבודה מאוד מאוד קשה, וזה המקום להודות לישראל נגד משלוחים חיים, שמתעדים יום-יום בנמלי ישראל, נמצאים שם. זה האנשים שאחראים על השלט באיילון, של כל יום מוטרבלינקה, עם ה... זה פשוט מטורף, אני במקרה באיזשהו... בוא נדבר על התיעוד. כן, בוא נדבר על התיעוד, נדבר על הדברים שאין צורך להתווכח עליהם. התיעוד, מה שאנחנו רואים שם זה בעצם את העגלים באונייה, איך הם נופלים, איך סוחבים אותם עם חבלים מתוך המים. עגלים מסכנים, אומללים, כולם מצופים בצועה, בהפרשות, ודוח מבקר המדינה מדבר בדיוק על זה. כשקוראים את דוח מבקר המדינה בנוגע למשלוחים החיים, לפרקטיקה המזעזעת הזו, רק אז האמת מתגלה לנו. מדובר על כמעט 50% של ליקויים על בעלי חיים שיוצאים משם. כשיש בעיה בביסות ובמערכת הקירור, והם מגיעים למדינות חמות כמו מדינת ישראל, יש בעיה עם זה שהם... זה פשוט צער בעלי חיים היום ונורא. אז אני רוצה לשאול שאלה קשה. אני יכול... שאל. קיבלת מינוי. כן. ראש הממשלה ושרה ויאיר בטח בעדך. גם בממשלה, גם בכחול לבון, יש לך את מיקי חיימוביץ'. מה הבעיה להעביר חוקים, להעביר תקנים? נגד המשלוחים החיים. בדיוק, יש קונצנזוס על הנושא הזה. אין קונצנזוס על הדבר הזה, כי כשחברת הכנסת עשתה עבודה מצוינת והגישה את הצעת החוק שלה לוועדת שרים לחקיקה, מי שהתנגד לחוק היה שר החקלאות בעצמו. מכחול לבן. מכחול לבן. ועכשיו, איפה זה עומד? עכשיו השר, בעצם אני חושבת שהם החליטו יחדיו על הקמת צוות בין-משרדי. אני מייצגת בצוות הבין-משרדי הזה את משרד ראש הממשלה. יש אנשים שתומכים, כמו המשרד להגנת הסביבה ומשרד האוצר, שעוזרים מאוד בצוות הזה, ויש משרדים שיש בעיה, ואנחנו נלחמים שם קשות. אבל בשורה התחתונה זה כמו שאני אמרתי היום גם בצוות. עם הצוות, בלי המלצות הצוות, בשורה התחתונה, החוק הוא לא רק של חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', אלא של יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, ואם הצוות הזה יגיע למסקנות קשות... אולי צריך לעשות ממש עבודת רגליים ולעבור חבר כנסת, שירו את התיעודים. אבל חשבתי שאת הולכת למקום אחר. את יושבת פה, יושבים פה שלושה צמחונים בסוף, את טבעונית. סליחה, טבעונית או צמחונית. וחשבתי שתגידי, חברים, שימו לב, יש תמונות, יש תיעודים. אתם, זה בידיים שלכם. תפסיקו לאכול לזה, תפסיקו לתת לזה גם. אני רוצה להסביר משהו. זה בדיוק כמו הסיפור עם הכלב הזה בבת ים. מתחת לבית של אותו מתעלל בבת ים היו 500 איש לפחות. נכון. וכשאני, ראיינו אותי על הסרטונים האלה ועל מה שקרה שם, ובאמת הייתה שם עבודה מדהימה, אני אמרתי... דניס והחילוץ של... החילוץ של דניס ומישל, וגם המשטרה הייתה שם ביחידת הפיצוח. כל העולם התעסק בנושא הזה, וזה גם העלה למודעות וללחץ ציבורי. גם אתמול בוועדת הפנים והסביבה, אני כל הזמן מושכת את זה לנושא בעלי החיים במשקים. עליהם אין שום לחץ ציבורי. הם לא חמודים מספיק. לא רק שהם לא חמודים, אתה משלם על ההתעללות. אני אמרתי, ונורא התעצבנו עליי, אבל אני אמרתי, כל עגל, כבש, דג, תרנגול היום במשקים, היה רוצה להיות הכלב הזה שחילצו בבת ים. הם עוברים דברים פי כמה וכמה יותר גרועים, בלי לזלזל במקרה הזה של הכלב. שגם על זה אני חייבת לדבר איתך, כי אנחנו רואים שאנשים, למרות הסרטונים, למרות הלחצים הציבוריים, האנשים האלה מקבלים או המתעללים האלה מקבלים עונשים מגוחכים, עבודות שירות, באמת, כאילו, זה לא, בדיחה, זה פשוט בדיחה. חלקם משוחררים בלי חלקם שום... חלקם משוחררים בלי בכלל להגיע... הלוואי וזה עבודות שירות, עבודות שירות היום זה מקביל לישיבה בכלא. מה שאנחנו עושים זה, ראש הממשלה הנחה את יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, וביחד עם חברת הכנסת קטי שטרית, הגישו הצעת חוק מעולה, כי שוחחנו על הנושא. יש איזשהו פופוליזם כזה, ואני מצטערת שאני אומרת את זה, אבל החמרת הנישה, החמרת הנישה, וכולם רוצים החמרת הנישה. כבר היינו בסרט הזה. אז כבר... למה זה לא עובר? ומה קורה? זה לא רלוונטי. בשורה התחתונה, כשמגיעים לבתי משפט, לשופט יש אופציה לגזור בין 0 ל-3, ואז הייתה החמרת הנישה בין 0 ל-4. אבל הוא לא פוזר. ומה אנחנו רואים? בדיוק, ומה אנחנו רואים בפועל? שאין כלום. אז איך זה עובד? רק שנייה. זה פשוט מכעיס. אנחנו יודעים גם, אנחנו הימנים, את יודעת שלנו מאזינים ימנים, יודעים שבית המשפט יושבים, בוא נגיד, רוח השמאל נושבת שם. אז מה, התעללות בבעלי חיים זה לא משהו שהוא חלק מזכויות... זכויות בעלי החיים כמובן, אבל זה לא משהו שהם מבינים, זה לא... כי אני יודע שבחוק כלב נחשב קניין, כמו רכוש. כאילו מישהו נוראי. שבר לך שידה.
זה התעללות בכלב, יכולה להיות התעללות של חודשים, אני זוכר איזה מקרה מהצפון. תסבירי לי, זה פוגש בני אדם, זה פוגש שופטים עם מלאי חמלה, איך משחררים את האנשים המתעללים? אנחנו רוצים בדיוק לדבר הזה למצוא את הפתרון, וכשאנחנו שוחחנו בלשכת ראש הממשלה, מה אנחנו עושים עם הנושא הזה? החלטנו שאנחנו מגישים הצעת חוק בנוגע לרף סף מינימלי של ענישה. כן, שלא אפס, שלא יהיה אפס. אין אפס, אין דבר כזה. זה צריך להיות הכותרת, אגב, אין אפס. אין אפס, בדיוק. כשבן אדם מגיע ל... אתה אחלה קופירייטר. כשבן אדם מגיע לבית המשפט, בשורה התחתונה, אתה מתעלל בבעלי חיים. השופט הרשיע אותך, אתה תשלם. וזו הדרך היחידה ליצור הרתעה, ושהענישה תהיה כמו שצריך. אז רגע, אז עכשיו מיקי זוהר, חבר הכנסת מיקי זוהר, הגישו את החוק. הצעה להחמרת הענישה לכמה? לא להחמרת הענישה, אלא לקביעת סף מינימום. שמה אתם דורשים? זה קודם כל, זה תלוי בסוג ההתעללות. היום את יודעת גם לעקור ציפורניים של חתולים שפעם היה מותר והיום זה עוברה פלילית, אז גם זה אנחנו דורשים שזה יהיה בתוך העונשים, ויש לך משלושה חודשים עד שנה, תלוי מה הבן אדם עשה. אני רוצה לדעת מי מצביע נגד. אני רוצה פוסטר לגמרי. כמו ש... בוא נעשה שיימינג למי שמצביע נגד החמרת הענישה, וגם מי שמצביע נגד המשלוחים החיים האלה, כאילו נגד ההפסקה של המשלוחים החיים, גם תתחילו לעשות שיימינג אולי לחברי הכנסת ש... למה? אבל התעללות כמו הקאה, כמו כלבי, איך זה נקרא, קרבות כלבים. התעללות שהיא פר אקסלנס, מישהו שבא ואומר, זה אפילו לא עניין של פרנסה, מישהו שבא ואומר, כלב, אני יוציא לו את הנשמה, אני אשבור את רוחו, אני אתן לו מה שנקרא, שכלב אחר יקרא אותו לגזרים. איפה הלב של חברי הכנסת, איפה הלב של השופטים? אני רוצה להסביר לכם, אבל לא דבר. רק במשפט, כי אנחנו חייבים לסיים. אני נמצאת בתפקיד 4.5 חודשים. אחד הדברים שהכי היו חשובים לי, ובדיוק דיברתי על זה עם אשר חיון, הוא ראש הסגל של נתניהו, שאמרתי לו, כל הזמן לחצתי להקים את הצוות הבין-משרדי להוצאת חוק צער בעלי חיים ואכיפתו ממשרד החקלאות. זה יהיה אחלה פתרון. ואנחנו עובדים על זה עכשיו. טל גלבוע, תמשיכי עם העבודה המצוינת והכל כך חשובה שאת עושה. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה לכם. תודה רבה לך שהיית איתי בשידור. כן, סיימנו. ואנחנו עוברים עכשיו אלייך, שרה בק, למשדר המרכזי.